טוב, שלום, זה הווידאו הראשון שאני מצלם בסטאפ המדהים שלי. יש לי פה שתי מצלמות במסך, אני עובד עם תוכנת OBS, Open Broadcaster. מאפשר לי לשנות קצת סצנות, אז אני אנסה את העניין הזה. הרעיון הוא כזה, מה שאנחנו נעשה היום זה ננסה להלחים SMD עם אקדח אוויר, מה שנקרא. את החבר הזה. זה החבר שלי, הוא נראה קצת רע. ATTEN 8586, אתם יכולים לראות אותו כאן. הוא מכיל גם מלחם, גם אקדח אוויר. hot air gun. מה שנקרא, hot air, כן, למה לא? נקרא זה אקדח אוויר. קיצר, הדבר הזה בדרך כלל גם מגיע עם נוזלס, אבל במקרה שלנו אנחנו לא נצטרך את הנוזלס. מפאת, אולי נשים את הנוזל יותר מקצועי. עשיתי כבר דוגמה, אז אני לא, אני יודע שאני לא צריך את זה, כמו שאתם רואים גם הנוזל הזה הוא מאוד חדש, אני לא ממש משתמש בו כמו שאני אמור, אבל זה בעצם מכוון את האוויר. אז כמו שאמרתי, אנחנו הולכים לעשות הלחמת SMD בעזרת אוויר חם ובעזרת משחת הלחמה. משחת הלחמה הזאתי, נעבור פה למסך. אוקיי, נתקלתי בדבר הזה, מה שנקרא Low Temperature Soldering Paste, בבלוג המצוין, בווידאו בלוג המצוין הזה של SNL אור, מציע לכם לראות אותו, יש לו פרויקטים וידאו ממש ממש מעניינים. הוא הזכיר מוצר שנקרא צ'יפ קוויק, מפורסם כאיזה פתרון להסרת SMD. בעצם איך שעובדים איתו, אתה שם קצת מהמשחה הזאת על החלק שאתה רוצה להוריד, ואז בעצם מזרז את ההורדה של החלק. מה זה אומר מזרז? הוא מוריד בעצם את הטמפרטורה שבה החלק ירד. בדרך כלל אנחנו משתמשים ב... איפה אנחנו? אוקיי. בדרך כלל אנחנו משתמשים במשחה כזאת כשאנחנו באים לעשות אפייה בתנור או עבודה עם רכיבי SMD כשאנחנו לא מלחימים ביד. והמשחה הזאת יש לה אחוז שונה של חומרים פעילים. לא אכנס בדיוק למה כל חומר עושה, אבל שימו לב שפה מצוין SN63 ו-PB37 לעומת החומר שאנחנו נשתמש שהוא SN42 ו-BI58. BI זה אומר שיש בו ביסמס. ביסמס זה חומר שהטמפרטורת התחה שלו היא נמוכה יותר. נסתכל על הפרופיל אפייה, נקרא לזה, של שני החומרים. נוכל לראות אולי קצת יותר טוב. אוקיי. אז זה הפרופיל אפייה של הביזמט. אפשר לראות שהפיק שלו הוא ב-170. עכשיו, כשאנחנו עופים בתנור, אז אנחנו בעצם עובדים לפי השלבים שאנחנו רואים כאן. אנחנו מכניסים אותו למצב של הכנה, מה שנקרא, ה-pre-heat zone. ואז אנחנו, ה-soak zone, זה אזור שבו כל החלקים בעצם אוגרים חום, ואז ה-reflow zone, בעצם איפה שהחומר הופך לדבק הזה, לפעולה של הסולדר, זה קורה ב-reflow zone. זה בקטנה וזה בערך מה שאני יודע. אפשר להיכנס לכימיה הרבה יותר ממה שאני יודע. אז כמו שאתם רואים, 170-180 מעלות. עכשיו בואו נסתכל על הפרופיל של משחה רגילה. עכשיו, פרופיל משחה רגילה,
הפיק טמפרטור הוא בין 100, בין 200 ל-230 מעלות. ראינו 170 מעלות מול 200 מעלות. ההבדל הוא משמעותי. עכשיו, כשאני עובד עם סולדר פייסט רגיל, התהליך הוא יותר ארוך, לוקח לחומר יותר זמן להגיב. חבל שאין לי פה משחה רגילה, אבל בואו נראה לכם עבודה עם המשחה, עם המשחה הזאת. עכשיו, המשחה הזאת הגיעה בקופסה של חצי קילו. נסתכל פה על הדבר הזה, זה נראה קטן, אבל למעשה זה גדול, זה בערך בגודל הזה. עכשיו אני לקחתי קצת ממה שהיה שם. יש בעיה עם לקנות בסין את הדברים האלה. זה אולי לא שמתם כל כך של החברים בשנזן, אבל הדברים האלה לא אוהבים משלוח איטי, משלוח ימי. ההמלצה היא לשמור את הדברים האלה במקרר, בטמפרטורה של בין 0 ל-3 מעלות. 2-3 מעלות, לא 0. וכשהוא הגיע הוא היה ממש, הוא לא היה רני מה שנקרא, הוא לא רץ. מה שאנחנו מצפים בעצם זה משהו כזה. רואים שיש איזשהו גדיל וזה קצת מטפטף. זה הקונסיסטנסי, הצמיגות שאנחנו רוצים. עכשיו, כדי להגיע לצמיגות הזאת, אולי אני אסיף תמונה אחר כך, צילמתי בטלפון. בואו אני אחפש את זה, סלחו לי שנייה. אוקיי. אז כל הזה שלי הלך לפח. אז אתם רואים, כשזה הגיע אליי, זה היה ממש דבוק לגירדתי ככה מהדלי, מה שנקרא. זה היה דבוק למחסה, וזה די היה מוצק. מה שעשיתי, הוספתי קצת פלקס. זה הפלקס שהוספתי. חבל שזה הפוך. הוספתי פלקס ונתתי לו שפשוף סיבובים. יש פה עוד משהו? לא. אוקיי, והפלקס הזה, בואו נלך אליו. אוקיי, זה הפלקס שהזמנתי. כמו שאתם רואים, התמונה בין הפלקס שהזמנתי למה שהגיע היה קצת הבדל. מבחינת הנראות של החבילה, אבל עדיין עובד. עכשיו, הוספתי, זה קצת כמו להכין תחינה. הוספתי שורה, נתתי ערבוב, הוספתי עוד קצת, עד שהגעתי לקונסיסטנסי שרציתי. אוקיי, ועכשיו בעצם מה שנשאר זה לשים את זה על הלוח, בשביל זה אני אעבור למצב הדיון מה שנקרא. עכשיו, יש כמה דרכים לשים את זה, אנחנו נעשה את הדרך הביתית. רגע, אני אשר את זה. אוקיי. בוא, נגדיל קצת, אין לנו עניין עכשיו ב... זה מה שאני עושה, אני לוקח את הכיסם שאני משתמש בו. זה כיסם של ברבקיו שחתכתי, ואני פשוט ישים קצת על הפדים. עכשיו, אני לא ממש חייב לדייק, זה יכול גם קצת לנזול אחד מהשני, לא יקרה כלום. מקסימום אני יכול לנקות, לעבור אחר כך עם עוד חתיכה ולנקות. נשים עוד קצת על זה. אוף. עכשיו ממש זה, עכשיו ביניהם, אוי. כן, נשים עוד קצת. עכשיו, אם ממש לכלכתם את הלוח, גם אין שום בעיה לנקות את זה קצת עם טרפנטין או משהו. טרפנטין עם אצטון, זה יורד מאוד בקלות. שמתי פה קצת יותר מדי, אבל בוא נראה איך זה עובד. עכשיו, מה שאני הולך להציב פה זה את הספק כוח.
את אריזת סוט 23, שלוש רגליים, אני פשוט יוציא את זה מהחבילה ואז נראה את זה. נחזר ל-Wide View, קצת מתלהב מהאולפן הביתי, אז תסלחו לי. אוקיי, עכשיו אני לוקח את זה ומציב אותו על הפד. אוקיי, בואו נראה איך זה נראה. אוקיי, גם פה לא ממש אישרתי אותו. יש מה שנקרא surface tension של של החומר, בעצם נוטה ליישר את את החומר, את את הרכיב. אוקיי, למה אני לא רואה? רגע, אני רק רוצה להראות את את הסטינג של של החום. אני פה במירור, אבל אם תוכלו לראות, אני שמתי אותו על 200 מעלות, קצת יותר ממה שאני צריך. עכשיו בואו נסתכל על החומר עצמו. אוקיי, אני מחזיק פה רק כדי שלא יזוז לי. עכשיו בחלקים קטנים לפעמים החלקים יכולים לעוף עם עם העוצמה של האוויר חם היא גבוהה, אז אין צורך בעוצמה גבוהה. ועכשיו אני פשוט שם את זה מעל. אופה, הייתי נכון להתיישר. זהו. כן, אני חווה את התחנה ובואו נסתכל על העבודה. אני אשר קצת את החבר הזה. וזהו, עכשיו, טעות שעשיתי, שמתם לב שבאתי עם עם האקדח בזווית, ואז החלק קצת ברח קדימה. אחרי זה הוא נמתח חזרה, אבל תמיד עדיף לבוא ישר מלמעלה. עכשיו, אם יש לך חלקים, אם יש לכם חלקים מסביב שאתם לא רוצים שיחשפו לחום, תמיד אפשר לשים קפטון טייפ או איזשהו אלומיניום, משהו שנייר, נייר אלומיניום, משהו שיספוך את החום. במקרה שלנו, הלחמה עברה בצורת תקינה. עכשיו, בואו נשים חתיכה של חומר ליד, רק שנראה את ההבדל. כן, אפשר לראות, המצלמה הזאת היא לא ממש איכותית, אבל אפשר ממש לראות את ההבדל בצבע. וזה הסימן שלכם, ברגע שהצבע משתנה, הופך לכסף הזה, זה אומר בעצם שהעבודה שלכם הסתיימה. ויש לנו חלק מולחם. זהו, אני מאוד מרוצה מהקנייה הזאת, אני אציג שוב את החומר. מה שאתם מחפשים בחיפוש זה SN42BI58. חיפוש בגוגל גם יביא אתכם לכל המידע הנחוץ. החומר הזה, האמת היא, החומר המקורי, הצ'יפ קוויק, לא יודע מה זה אומר מקורי, אבל החבר'ה שמקדמים את זה בארצות הברית מוכרים את זה בעיקר בדיגיקי. המחיר הוא לא בשמיים, 17 דולר אני חושב 100 גרם, משהו כזה, שאמורים להספיק להרבה הרבה זמן. חצי קילו שקניתי יספיק לטעמי, אם לא נשפוך אותו כמיים, די לנצח. זהו, אפשר למצוא את זה במקרה של טעמי. דרך אגב, משהו קטן על כל החומרים האלה, גם על הפלקס, גם על הפייסט. הדבר הזה בא במגע עם הידיים, עם האצבעות, עדיף לעבוד עם כפפות ולשטוף ידיים אחרי העבודה. זהו. אני חושב שסיימנו. מה נשאר פה? לא הרבה, בואו לסדנה של הייתי טעמי, שתהיה לנו בקרוב. תודה.